היה פעם איזה אדמו"ר אחד, אתם יודעים, אדמו"ר יש לו מלא חסידים, אתם יודעים מה זה אדמו"ר עם החסידים שלו בימים הנוראים, בראש שנה וכיפור? הם באים מכל הארץ, ואז עם עגלות אני מדבר, אתם לא עם מכוניות, עם עגלות, בדרכים, בסכנות, מאיפה לא? מאות חסידים יושבים להסתופף בצל הרבה, גדול העולם, אם זה הרב רדבוני מפרשיסחה, אם זה רבי אלימלך מליזנסק, אם זה רבי זושה מהניפולי, אם זה המגיד ממזריץ', כל גדולי העולם, המפחידים האלה, בעל התניה, מבילים, אנשים שמעניקים חמה בקומתה. אנשים באים להתפלל עם הרבה, מרבה ביחד, הרבה עולה חזן. שנה אחת, חסידים מבחקים שהרבה יבוא לעלות חזן. הרבה צריך לעלות חזן. מישהו שואל שאלות על הרבה? הרבה לא שואלים שאלות. הוא יכול להיכנס עוד שעה, עוד שעתיים, אתה תשב. אין שעות, אצל חסידים אין שעות. מחכים, הרבה נכנס, מחכים שהוא יעלה חזן, הרב יושב. נדנד על הכיסא, כולם, נו, עד מתי התנדנד? יאללה, תפילה. פתאום הרב קם, חושבים שהוא כבר קם להתפלל. הוא מצביע לאיזה יהודי פשוט, גולח. נראה פשוט לחלוטין. עושה לו ככה, בכבוד. בחיים לא היה בן אדם שעלה תפילות חוץ מהרבה. האדמו"ר, זה יגיש את התפילות לפני בורא עולם, מה הוא עושה? כולם, בוא נע, מילא היה נותן לרב ישראל, לרב זה, לרב זייליג, מה? זה? מה יושיענו זה? תגיד לי, מה הבאת לנו? מי זה? בא להם לקרוא את הבגדים, אבל מי יכול לפתוח את הפה שלו לפני הרב? ההוא, הם מסתכלים עליו, זה החוצפן הזה, כמה עולה? קום שיגיד לרב, מה פתאום? עולה! לא, אני בחוץ חכה, אני לא אקרא אותו. חצפן? הרב מעלה אותו, כל שהרב יעלה עולה מקום הרב, למה מי אתה ליד הרב? יא אפס מאופס. אבל אני לא הייתי עולה, אתה עולה? אבל אתה בן אדם עולה בביטחון גמור, עומד למעלה על הבימה, ואומר ככה, ריבונו של עולם, מה אני אגיד לך? מה אני יכול לבקש ממך? ברכה לאשתי? אין לי. הלכה בשואה. מה? מה אני אבקש ממך, ריבונו של עולם? ברכה לילדים? הלכו. מה? אחים אחיות? אמא אבא? הלכו! אין לי כלום! אתה יודע מה אני רוצה לבקש ממך ריבונו של עולם? בקשה אחת. אני מבקש ממך ריבונו של עולם שיתגדל ויתקדש שמך רבה. זה מה שאני רוצה. שיתגדל ויתקדש שמך בעולם. זה מה מעניין אותי. חוץ מזה לא מעניין אותי כלום. כולם בכו. זה היה התפילה שהם בכו הכי הרבה בחיים שלהם. שנגמרה התפילה, והם ראו את היהודי הזה איך מתפלל בפשטות. אמרו לרב, הרב, זה היום, זה היה ראש השנה הכי חזק שהיה בחיים שלנו. יהודי בא בשיא הפשטות לקדוש ברוך הוא, בא שאומר, אני לא רוצה כלום, אתה יודע מה אני רוצה? שיתגדל ויתקדש, אני אומר לו. שתמלוך אתה השם לבדיך, שידע כל פעול כי אתה פעלתו.